אז מוקו חברים, ברוכים הבאים לבטלפילד 5. אנחנו ממשיכים היום עם המשימה הרביעית שלנו, משימה שמתרחשת בפרובינס, שזה בצרפת, ב-1944. אני מקווה שאתם תהנו מהסרטון של היום חברים, אוהב אתכם, ויאללה, בואו נתחיל. Eh bien, on peut dire qu'ils ont adoré mon discours. Alors, on a avancé. On s'est dispersé et déployé pour atteindre les canons le plus discrètement possible. À un moment donné, on a été séparés des forces principales. Je suis parti les chercher de mon côté pour qu'on aille attaquer la batterie principale. OK, as a link up with section Jules. אני כנראה צריך למצוא את החברים מהסקוואט שלי או כאילו מהטים שלי. רגע, אני יכול ללחוץ על Q ואז לשים את האלה. אוקיי, נחמד. לא יודע בשביל מה אני כל כך צריך את המשקפת הזאתי, אבל אוקיי. פה בחור צ'יק מת. צריך להיזהר. או שיט. זה לא ציפיתי. מה, אבל לא דרכתי איזה. דה פאק. אבל לא דרכתי איזה. אוקיי, מישהו צועק שם. יש פה איזה בחורצ'יק אחד. לא יודע אם יש פה עוד מישהו למעלה. יש שם שתי אנשים. שאלה אם להוריד אותם כזה בשקט, או... תאמת זה לא משנה. פשוט ניתן לו בראש וזהו. אוקיי, איזי. או, לא, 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 הוא בטח יקרה עכשיו ל... שלא תעז... או מיי גאד. אני חושב שהוא לא הספיק, או... דה פאק. תירגע. מה זה, הוא רסס אותי? ודאי ממשיך לרסס אותי. ג'יזוס, מי זה הבחורצ'י כזה? לא רואה אותו בכלל. או מיי גאד. זה נראה לי על הסטיישנרי. כן, הנה הוא. רוצה לפוצץ אותו. תמות! אגב, מה שרציתי להגיד לכם בפרק שעבר, בפרק הראשון, כאילו בשלב הזה, זה שהסיפור מתרחש על שתי חבר'ס שהם כאילו מהגרים, הם באו לצרפת ובאו להילחם כאילו במלחמה לצד כאילו הצרפתים שכבר נמצאים פה הרבה זמן כאילו. ורגע, מה זה? סקשן ג'ולס, אני צריך ללכת למטה. קיצר, אז הם עלו כאילו לארץ, לצרפת כאילו, והם חשבו שהם יהיו שווים כמו כל הצרפתים וכולם כאילו יאהבו אותם והכל, והם מהר מאוד גילו שהצרפתים לא כל כך אוהבים אותם, לא כל כך מחבבים אותם. גם לפי הסרטון בהתחלה ראינו שבהתחלה נתנו להם כל מיני משימות כאלה לעשות, כמו לחפור תעלות וכאלה. On peut jamais s'enlever cette pensée de l'esprit. ואז בעצם כשכבר נגמר להם החיילים, אז הם כאילו גייסו אותם באמת להילחם והכל. Oh my goodness, מה זה? טרופ אלמנד ובראז' דרוע דובר. או ג'יזוס. הוא לא רואה אותי, נכון? חשבתי שהם יצאו מהרכב, אז חיכיתי להם פשוט, אבל לא משנה. כנראה שהם ימשיכו להיות שם והם מרססים אותי כרגיל. או, ג'יזוס.
חכה שהחיים יחזרו לי. אה, יש פה גם למעלה, אוקיי, אוקיי, הבנתי. או שיט. הרגתי אותו עם סכין נראה לי. טוב, זה לא טוב חברים, הם קראו לתגבורת. או שיט, ואין לי חיים, אז אני אחכה רגע. אני אטעין את הנשק. מה הוא עושה? אומייגאד. נתקעתי. מה זה, נתקעתי בתוך הבור הזה? לא הצלחתי לזוז מקודם. או שיט. נחכה רגע כאן, למה אין לי חיים. אוו, ג'יזוס, התחילו גם עוד לפוצץ אותי בכל מיני דברים. אוו, ג'יזוס. מרד, יאין פטרוי לבא. יש להם צלפים, אני לא יודע בדיוק איפה הם נמצאים. הבנתי לאיפה אני אמור ללכת. אוקיי, הבנתי לאיפה אני אמור ללכת. חשבתי אני אמור ללכת למטה. מסתבר שלא. הבחוצ'י כזה נתקע שם. אני עדיין במשימה שאני צריך כאילו... או שיט, רגע, אני צריך להטעין את הנשק. אני עדיין במשימה שאני צריך להתאחד עם הקבוצה שלי. כעיקרון. בואו נהרוס את זה רגע. Les Allemands ne pourront plus communiquer entre eux. שמעתי עוד אנשים, אני לא יודע איפה הם נמצאים. נראה לי פה למטה, אני חושב. רגע, אין שם איזה מישהו? היה סימן כאילו שמישהו כזה היה אמור לגלות אותי? כנראה שם איזשהו חייל בודד, אני פשוט כרגע לא מוצא אותו. עוד דה מור. דיפיסיל דימג'יני כאילו עוד דה סורוויבן איסי. מה זה הנשק הזה? רק גרנייד? לא, לא בא לי כל כך. או! ראית מאיפה הם היו? הם ישבו על הרצפה, לא ראיתי אותם בכלל. נראה לי הם עשו את זה בכוונה. אוו. שלא תעז. קופץ כמו ארנב. הוא היה שם בשקט. ניקח את האמו שלהם. נתין את הנשק. טוב, אני עוד 40... הנה, מיין פורס. אנחנו בדיוק כאן. אני בטוח שיש לי עוד ללכת, אבל מסתבר שאני כבר ממש קרוב. כל פעם אני נשרף מהמדורות האלה. On s'accroche à ces petites victoires, car le combat est sans fin et il faut aller de l'avant. טוב, עכשיו המטרה שלנו זה... או שיט. המטרה שלנו זה להרוס את ה-AA גאנס האלה.
קדימה, תמות. יריתי לו ברגל. זה מפריע לי כאן על ה... על הגן. אוקיי, מתקרבים, מתקרבים, באיזי. נשים רגע את הדיינמייט. אומייגאד. אומייגאד. אתם ראיתם את זה? מה זה על הזזל? אני לא פיצצתי את הנשק הזה, אני רק שמתי את ה-C4 והם נראה לי פיצצו את זה בעצמם. ככה זה נראה לי. או שיט. או, בחודשיק מת. ננסה להתקרב קצת. יש לי דיינמייט אחד, אני מקווה שזה יספיק. נראה לי זה יספיק. טוב, יש לנו עוד AA אחד שאני צריך להרוס. אומייגאד. יופי, הורדנו אותו. אני אנסה לבוא מהצד הזה, אני מקווה שיהיה לי גישה ואני מקווה ש... לא יוריד אותי כל כך מהר. או שיט. אני לא יודע אם יש לי מספיק דינמיט, חכו שנייה נבדוק את זה. כן, יש לי מספיק, אז מה שאני אעשה, אני אנסה למהר. נשים אחד. טוב, מטרה חדשה, hold flag 88 position. כעיקרון אנחנו אמורים לשמור על המקום הזה, להרוג את כולם, להחזיק במוצב הזה לזמן מסוים כאילו. קטע שמפציצים פה למעלה, אני לא רוצה להתקרב יותר מדי. Regarde ça! C'est ça que tu voulais, hein? Je t'avais dit qu'on ne devait pas avancer sans soutien. Mais on a gagné. Les Allemands prennent la fuite. Ne vous approchez pas, espèce de Schweinhund. Vous n'avez pas gagné. On n'a pas part en retraite. Vous allez crever. Vous êtes cernés. On va contre-attaquer. Vous écrasez. Personne ne saura jamais que vous étiez là. On va mourir. Ma femme, mes enfants. On va mourir. Regarde ses yeux. Tu veux vraiment que ce soit lui qui gagne? Il nous déteste parce qu'il pense qu'on est inférieur. Si on recule maintenant, tous ces hommes seront morts pour rien. Il pense qu'on va rester là, ou bien battre en retraite. Le plus gros de leur force se trouve dans les bois, donc...